דן דקל המתרגמת אותנו לשפת הסימנים. אז חשבו שאובמה שכח. חשבו? שבוע לפני הבחירות, אובמה עוקץ. את הנמקמה הוא מגיש באמצעות עיתונאי מקורב. על פי אובמה, נתניהו פחדן, מדיניותו מדיניות של ערס עצמי. ובעוד ציפי לבני כבר עטה על המציאה, שלי יחימוביץ' מטפסת על הר הגרעון. לכן אנחנו נפנה למר סילבן שלום, לשר סילבן שלום, המשנה לראש הממשלה והשר שיתוף פעולה אזורי. זה לא נראה, חייב לומר, השר שלום, שזו קרי ההתבטאות הזאת שמפורסמת בבלומברג, מפי ג'פרי גולדברג. אני חושב שזה לא מקרי, השאלה אם הדברים נאמרו על ידי אובמה באמת או לא. זאת אומרת, זה שג'פרי גולדברג מביא אותם בשם אמרם, עדיין לא הביא גאולה לעולם. על מה שיותר מפתיע כאן, המהירות שציפי לבני כינסה מסיבת עיתונאים, כבר לבוקר, כבר מגיבה. יש כאן ניסיון להתערב במערכת הבחירות בישראל, זה ברור. יש כאן ניסיון להשפיע על דעת הקהל בישראל, זה ברור. אבל צריך להבין, כל מי שמדבר בשלב הזה על מסע ומתן, כשהעולם מסביבנו גואש, כשאבו מאזן רק לפני 5 ימים נפגש בקהיר עם מי, עם חלד משל, שקרא להשמעת ישראל לפני חודש בעזה, צריך להבין שהוא מייצג את האתמול. ראינו כבר מה קרה אחרי אוסלו, ראינו מה קרה אחרי קם דיוויד, ראינו מה קרה אחרי כל כך הרבה מהלכים שעשינו יחד עם הפלסטינים, מה שקיבלנו זה רק פיגועים וטילים. יש לצערי אנשים שטש כוחם. הם מדברים על תקווה, התקווה שלהם שמישהו יכפה עלינו הסכם. אבל בכל זאת, אתה יודע, אזרחים ישראלים צופים, אומרים, תראה, זה לא אומר את זה נשיא מיקרונזיה, אומר את זה נשיא לא, ידידה החשובה ביותר אני... של מדינת ישראל. אפשר לבוא ולומר, אומר את זה דרך ג'פרי גולדברג, אבל די ברור שהאיש מאוד מאוד מקורב, די ברור שמישהו רצה שישמעו את הדברים שבוע לפני הבחירות בישראל. אתה אמרת, כנראה יכול להיות שהעיתוי של מסיבת העיתונאים של ציפי לבני הוא לא מקרי. איך אתה מרגיע אותה? תראה, קודם כל צריך להבין, אף אחד לא אמר שזה נשיא ארצות הברית, זה אחת. שתיים, נשיא ארצות הברית לאורך כל שנות כהונתו, בנושאים החיוניים ביותר למדינת ישראל, היה איתנו שם. הרי מה אמרו לנו כל הזמן? איך שהוא יבחר מחדש, הוא יראה לנו מה זה, הוא יתערב במערכת הבחירות כאן במשך חודשיים, הוא יעביר לכולם שאם נתניהו יהיה ראש הממשלה, הוא לא יכול לעבוד איתו, ואתם אזרחי ישראל תדעו, אם נתניהו ראש הממשלה, אנחנו בסופו של דבר נגיע לאימות. לא מיני, לא מקצתי, הוא נבחר כבר לפני חודשיים פלוס, ובחודשיים האלה היו כל כך הרבה דברים שהוא תמך בישראל, ועדיין עומד לימינה של ישראל. אז אמר את זה איזה עיתונאי, יש ניסיון של העיתונאי להשפיע כאן מערכת הבחירות, ניסיון של ציפי לבני, צריך להבין, ארצות הברית, ידידת אמת של ישראל, העדות הזאת מבוססת על מה שקרוי באנגלית, bipartisan support, זה תמיכה חוצת מפלגות, דו מפלגתית, גם של רפובליקנים, גם של הדמוקרטים, ועם כל הכבוד, יש גם ממשל, אבל יש גם קונגרס על שני בתיו, סנאט, בית נבחרים, יש תקשורת, יש דעת קהל, יש ארגונים יהודים, ארגונים אחרים, התמיכה בישראל היא תמיכה גורפת, ואנחנו כמובן נהנים מכך במשך כל השנים, וגם בתקופה הזאת צריך לזכור איך קיבלו את ראש הממשלה בקונגרס עם מחיאות כפיים שמעולם לא היו לשום מנהיג זר, איך קיבלו אותו באום במקומות אחרים. אני חושב שהצלחנו להציב את הנושאים החיוניים ביותר בראש סדר היום, בראש ובראשונה איראן כמובן. אני רוצה לקחת אותך לאיראן. נכון, אי אפשר לקחת מהממשלה את ההישג לפחות ביצירת הסנקציות בלחץ בעולם והסנקציות שהושתו על איראן. מאידך, הנשיא אובמה ממנה צ'ק הייגל, שאת לשר ההגנה, תפיסה שלו שונה לגבי איראן. מומחים אמריקאים אומרים, 2014 היא שנת הפצצה, היכולת האיראנית מגיעה לפצצה. איך אנחנו, בתוך אווירה של חיכוך עם האמריקאים, לאו דווקא הסכמה, איך אנחנו עוצרים את הגרעין האיראני? קודם כל, אני כופר בכך שיש אווירה של חיכוך, זה אחת. שתיים, אני חושב שמה שאמרו אתמול המומחים האמריקאים, באמת מציג באור מגוחך את אלה שאמרו רק לפני מספר ימים שהממשלה הוציאה 11 מיליארד שקל לריק במשך 4 שנים. הזיות. הזיות קראו לזה, כן. היום ברור לכולם, הרי מה שהם אמרו אתמול, שבאמצע 2013 כבר יהיה להם מספיק אורניום מאושר ליצירת פצצה אחת. באמצע 2013 זה עוד 5 חודשים. ולכן כל מה שנעשה ב4 שנים היה להיערך לכך. מה שנעשה ב4 שנים זה להביא למצב שקואליציה בינלאומית, שראש הממשלה הוביל, שהטילה סנקציות על איראן, וצריך להבין, איראן היום נמצאת במצב כמעט בלתי אפשרי. שער המטבע שלה פוחת בצורה דרמטית. יש באיראן, דרך אגב, 13 עממים שונים, זה לא עם אחד. יש את הפרסים והאיראנים והטורקמנים והבלושים והאזרים והקורדים. יש להם דבר אחד משותף, כולם שונאים את המשטר, וזה ממש קרוב שהם יעלו על המשטר. לכן אני חושב שהצלחנו להביא לכך שהיום איראן היא מצורעת,
רק עכשיו, לפני שעה קלה, פורסם שרומניה מסגירה מהנדס רומני לארצות הברית, לפי דרישת ארצות הברית, כי הוא היה מעורב בסיוע לאיראן. הדברים האלה נעשים על בסיס יומי, ואני חושב שבעניין הזה הוכחנו א', שהנושא האיראני הוא מאוד מאוד קרוב, לעומת הממשלה הקודמת שאמרה, האיראנים סתם מהלכים אימים, הם ממש לא קרובים. דבר שני, הראינו שאפשר לייצר קואליציה בינלאומית. כל מה שמדבר על בידוד בינלאומי, שיראה מה קורה באיראן ויבין עד כמה העולם תומך בגישה הישראלית. אנחנו נחתוך במעבר חד, כמו שאומרים, מהאיראנים לגרעון. לא צפיתם גרעון כפול, היית שר אוצר. איך צריך להתמודד עם אותו? שר האוצר הנוכחי, שלא ברור אם יהיה שר האוצר בממשלה הבאה, מדבר על כך שלא יהיו מיסים חדשים. אפשר להאמין לכם? תראה, קודם כל, הגירעון אמנם תוכן לפי 2%, אבל מאחר וזה תקציב דו-שנתי, היה כבר ידוע ב-2012 בתחילתה שזה יהיה קרוב ל-4%, 3.9, כך שההפרש הוא באמת לא גדול. אבל את הגירעון הזה כמובן שצריכים לחסות. עכשיו צריך להבין ממה נוצר הגירעון הזה. קודם כל מיתון בעולם, דבר שהביא לירידה חדה בצריכה העולמית. כשבאיטליה, בספרד, ביוון, בארצות הברית קונים פחות מוצרים, קונים גם פחות מוצרים ישראלים. כשהיצואנים הישראלים מוכרים פחות, יש פחות הכנסות מדינה. זה בצד ההכנסות, אבל בצד ההוצאות, תראה מה קרה. אנחנו נאלצנו לנקות אחרי הממשלה הקודמת. מה זאת אומרת? היה כאן גל אדיר של מסתננים. הם קראו לזה פליטים, כמעט הפכנו להיות למדינה לא יהודית. נאלצנו להשקיע בבניית גדר מיליארדים כדי לעצור את הסחף הזה, בחודשים האחרונים אפס מסתננים. דבר שני, החמאס, שהם אפשרו לו להתמודד בבחירות, עשה את ההפיכה בתקופת שלטונם. כאשר בממשלה הקודמת הם ניהלו את המסע ומתן, החמאס היה לשלטון. אבל זה מה שהיה אז, אני מניח אני מקבל, אבל מה יהיה? אבל אני מסביר למה זה קרה. כי כשהם יורים טילים צריכים לייצר כיפות ברזל, צריכים להאריך לאיום האיראני. אבל מעבר לזה, הבאנו שכר לימוד חינם בגני ילדים, שזה חיסכון אדיר, טיפולי שיניים חינם, מס הכנסה שלילי, הגדלת שכר מינימום, הסכמי עבודה. כל הדברים האלה נועדו כדי באמת לסייע לציבור, לשכבות הביניים ולשכבות החלשות. אנחנו נמשיך במדיניות הזאת. יהיו מיסים חדשים. תראה, אין כרגע שום החלטה על מיסים חדשים. וראש הממשלה אמר, המדיניות שלו היא לא להטיל מיסים חדשים. אנחנו כמובן נצטרך לתת את המענה, אבל כל אלה שכל השנים אמרו, תגדילו את התקציב, תגדילו את הגירעון, תעשו, הם אלה עכשיו שצועקים. אבל אף אחד לא בונה שהם הולכים להיות שרי האוצר. מצוין. אתם הולכים כנראה, על פי רוב הסקרים, אז שואלים אתכם אם יהיה מיסים. כשהם יבואו לנהל מסע ומתן, נזכיר להם את השיחה הזאת. Okay. כשהם יבואו לנהל מסע ומתן קואליציוני, והם יוצאים פתאום תוספות, והם יתנגדו לביצוע של מהלכים כלכליים, אנחנו נזכיר להם את העניין הזה. אבל אנחנו רק שנייה, משפט אחרון. כן. אנחנו באמת ממשלה אחרית, כי יכולנו להישאר בשלטון עוד שנה, אם היינו נכנעים לסקטורים, והעדפנו לוותר על שנת שלטון, לא להביא תקציב שכולו מופנה לסקטורים, אלא ללכת לבחירות כדי להביא תקציב שמופנה כולו לעם ישראל, ולא לאותם מפלגות סקטוריאליות. השר סילבן שלום, משנה לראש הממשלה, תודה רבה שבאת. תודה רבה גם לכם.